פרק 29, פרק חפטט. אני אתן לכם הקדמה קצרה. אתם כולכם שמעתם על המושג צדיק ורשע. אבל מה זה באמת צדיק ורשע? חייבים להבין את המושגים כדי להבין את מה שהוא אומר לנו בפרק הזה. הרמב״ם אומר, צדיק זה מי שיש לו יותר מצוות מעבירות, הרשע זה מי שיש לו יותר עבירות מצדיק. זה טוב לגבי ראש השנה. יום הדין, כשצריך לדעת אם הבן אדם יחשב לצדיק או אם הוא רשע, הוא יחיה, אם הוא ימות חס ושלום, איך דנים אותו לפי מעשיו. אבל אצלנו, אנחנו מקבלים רושם של צדיק, זה אדם מושלם, אדם טוב, במעשים הוא צדיק. רשע זה אדם שהוא באמת רשע בכל מעשיו. אבל זה דבר מעניין מאוד, שכפי שנתרשם פה, צדיק אין הכוונה על כל מעשיו, ייתכן שיש, שאיזה מעשה אחד הוא עושה 100% בשלמות, ולגבי הנקודה הזאת או הדרך הזאת הוא נחשב לצדיק, ייתכן שבדברים אחרים הוא לא בסדר. ורשע יכול להיות שהוא אדם בסדר, יכול להיות שהוא משלם לפועלים שלו בזמן, יכול להיות שהוא נחמד בבית, אבל הוא מתאכזר על עניים, או לא מרחם על, על, על אלה שצריך לרחם, אז הוא באמת רשע. לגבי הדרך שלו, ההתנהגות שלו, היחס שלו לחברה, יכול להיות שהוא רשע. וזה מה שבולט פה. הוא עומד להסביר לנו או להדגיש לנו שאדם יכול להיות צדיק או רשע בדברים מסוימים. ולכן ידע את הדבר שאם יש לו את האופי הזה, אז זה לא בסדר. כפי שנראה בהמשך. איש תוכחות מקשה עורף, פתע יישבר ואין מרפא. תוכחה בדרך כלל זה מוסר, אבל תוכחה זה גם מוסר מהשם. ומוסר מהשם זה יכול להיות ייסורים, שאדם סובל, עובר קשיים בחיים. אם באים ייסורים עליו, אם מדובר באיש תוכחות שייסורים באים עליו, והוא מה, מה שחזל אומרים, בועד בייסורים, בועד זה כזה ביטוי כזה, אם הוא בועד בייסורים ולא מקבל את זה מתוך אהבה, הוא מקשה עורף, הוא מתעקש. מה זה מתעקש? זה מקרה. זה לא מקרה, מאותתים לך מן השמיים. אם אתה איש תוכחות שייסורים באים עליך, כל מיני בעיות, פתאום כל מיני בעיות בבת אחת, כמו גלי הים, איך אנחנו יודעים שהדבר לא... קודם כל אין מקרים, אצלנו ביהדות, דבר חשוב מאוד לזכור, שזה הכל מהשמיים, הכל בהשגחה, זאת נקודה חשובה, אין דבר שנקרא מקרה, יכול להיות שזה קשור למזל, יכול להיות שזה בהשגחה פרטית, ממש גזרה עכשיו, גזרה עליו. לא, אבל המזל הוא לא מקרה, כי המזל זה גורל, זה גורל מכוון מלמעלה. 40 יום קודם, חז"ל לימדו אותנו ש-40 יום קודם יצירת הוולד, מה שאנחנו קוראים conception באנגלית, כן, או ברגע של הביוץ בעברית, זה 40 יום קודם יצירת הוולד. 40 יום קודם יצירת הוולד. ייתכן אולי... אין בפרטה, גבר והייתה לא לגבי בפרטה, 40 יום. מה אתה מדבר? נכון. לא, זה לא חייב להיות ממש אותה שנייה. הקונספציה יכול להיות תוך 3 ימים אפילו. נכון. אז 40 יום מהרגע הזה? לא, לא, לא. אז חז"ל אומרים לנו ש-40 יום קודם יצירת הוולד, לפני שהוולד מתחיל להתפתח, זה הרגע של הביוץ, של הקונספציה. אז כבר מחליטים איזה נשמה תיכנס לוולד שעומד להתפתח, איך יהיה הגורל שלו, מה יהיה המזל שלו. אז חז"ל לימדו אותנו מתי מחליטים, מאיזה רגע זה מתחיל. לא כבר בשלב של 3 חודשים, לא ברגע שהוא יוצא, נכון? אלא ברגע של הביוס, של הקונספציה. כן, זה מעניין שהם אומרים את זה ככה. קודם כל, יש 40 יום בין הקונספציה להתחלת יצירת הוולד, אפילו גויים היום אומרים שזה פחות או יותר 40 יום. שאז מה? בין הקונספציה, הרגע הראשון, וההתחלה, שהעובר מתחיל להתפתח, רואים צורה. זה הכל? כן, כן. אתה יודע, אתה אומר, פרטים טיפה בהיריון, וברגע שיש קופתה אחת, יש שני תאים, נכון, אפשר לומר כך. לא, אבל הוא יכול להיות שלבים שונים, כן, בבניית הוולד. חז"ל אומרים לנו שבשלב, ברגע שמגיע 40 יום, אז מתחיל שלב חשוב מאוד ביצירת הוולד. אני אגיד לך משהו, מתי מתחילה להתפתח מערכת העצבים? יפה, כן. אבל זה אני לא חושב שזה 40 יום, זה פחות מ-40. טוב, חז"ל אמרו, כן, כן. יש תקופה מסוימת, נכון, מתחילה מערכת העצבים. נכון, נכון. זה משהו מסוים. נכון, נכון. פחות יותר קבוע. כן, כן, כן. וזה גם כן... מה זה הגורל הזה? כן, כשהם אומרים גורל או מזל, איך החיים, זה הפקט שלו, הפקט שלו, כמו שאומרים ביידיש, הפקלה שלו. בפקל יש גם דברים טובים וגם דברים לא כל כך נעימים. עם מי הוא התחתן? אומרים בת פלוני לפלוני. דרך אגב, גם על זה נדבר, למה כתוב בת פלוני? למה כתוב פלונית לפלונים? למה בת, אצל מי היא תיוולד?
כי בדרך כלל בבני זוג אמיתיים, האישה יותר צעירה מהגבר, היא עוד לא נמצאת בעולם. אז כשהוא מתפתח, במעי אמו אומרים, המלאך, זה שממונה על הוולד, אומר, בת פלוני היא תיוולד אצלו, היא עדיין לא נמצאת. בת פלוני לפלוני. אז מחליטים מי יהיה הזיווג שלו, מי שייך לו, מי שורש נשמתו, אם הוא יהיה עשיר או עני. אבל הילד הזה שנולד, ואחרי עשר יום חלב את העבד, זה הלך לעולמות. מה אומרים למעלה? סליחה, תעילו, תעילו לו נשמע, הוא לא הספיק אפילו איזה גורל. כן, טוב, אתה שואל שאלה גדולה מאוד, ובאמת קשה לענות לך על רגל אחת. כן, זה כבר קשור לנושא גלגולי נשמות. בתיקונים, ילדים שבאים לעולם, ועוד לפני גיל בר מצווה, הלכו, הם עוד לא חטאו, ואפילו אם הם חטאו, הוא עוד לא אחראי למעשיו. אז מה, למה שילך? למה הוא בא בכלל? למה הוא בא בכלל, כן, כן. אז בשביל זה צריך להבין, ישנם נושאים, לפני שמבינים את הנושא של המזל, כדאי ללמוד את נושא גוף ונשמה, תכלית האדם בעולם הזה, בשביל מה בכלל נברא העולם, לאחר שיש לנו את כל המושגים, מדוע הקדוש ברוך הוא בא, בשביל מה הוא צריך את זה בכלל? בשביל מה הוא צריך את הבן אדם? את כל הכדור הזה, כדור הארץ, את כל הגלקסיות, בשביל מה זה? בשביל מה כל המיליארד כוכבים? לאחר שנבין קצת את המושגים, זה יעזור לנו להבין מה זה גורל האדם, מה זה הבחירה החופשית, במה יש לו בחירה חופשית, איפה אין לו בחירה חופשית, וזה נושאים קשים שעומדים ברומו של עולם, שבאמת רוב העולם לא מתמודד עם הדברים האלה, ולכן יש להם קשיים ושאלות. כן, כן, נכון. ולפתע מגיע לדברים בשום מקום, בחור חייל בין 19 ושען, קיבל רשות. כן. אני לא יודע שהמושב הזה היה בפי, והשער היה בפי. כן. והוא דהב את החמושב. המחירים התאומים, אחד בורח ממינה, והאימא עם הילד השני, והתינוקת עם העגלה, הולכים. כן. והרכב עולה על הילד שברחים. כן. עכשיו אתה אומר, בסדר, חילה הם תאומים. כאילו הילד דרך לגורה של החלמה. נכון. והמחונים, יש לה תשובה, אבל אנחנו לא תמיד יודעים את התשובה. אבל לא שאין לה תשובה, אנחנו מאמינים שישנו הסבר. והספר הטוב ביותר ללמוד כדי קצת להבין את המערכת הזאת שגמורה קוראים לו איוב הוא עבר הרבה ושם קצת מקבלים מושגים מה זה גורל מדוע צדיקים סובלים מדוע רשעים הולך להם קצת מקבלים מושגים בספר הזה ספר מיוחד בשביל הנושא הזה אבל אנחנו בהזדמנות לדבר על זה כי הוא נושא חשוב מאוד כן. אז כמה שלי תחור איוב והוא רק קראת השאלות לא, יש, כן. משפט אחד שהקדוש ברוך הוא אומר לו, אני לא זוכר את המילים המדויקות, איפה היית שבראתי את העולם? אתה רוצה להבין את הכל? ועל רגל אחת, אדם שהוא מוגבל, איפה אתה היית כשבראתי? אתה יודע את כל התוכנית שלי? למה הדבר דומה לאחד שמגיע באמצע הסרט? הלוא סרט לוקח היום שעתיים וחצי, שלוש שעות לראות סרט. אחד מגיע באמצע, והוא לא מבין מה הולך, אז כולם מסתובבים, אומרים, היית צריך להיות פה בהתחלה, היית מבין מה הולך פה. אדם נולד ב-1960, רוצה להבין למה העם היהודי סובל. תלמד את ההיסטוריה, תפתח את התנ"ך, יש לנו היסטוריה ארוכה, הסרט התחיל לפני 3,500 שנה, יש פה תסריט, יש פה תסריט, והיא כתובה מראש אפילו, מה יהיה? אם תלמד אותה, אתה אפילו יכול לדעת מה יהיה מחר, פחות או יותר. הבעיה היא שלא פותחים, רוצים להבין את הכל. כן, כן. לא, לא, הם במקום להגיד, מרגע של הביוץ, אז הם אמרו 40 יום לפני יצירת הוולד. כלומר, מרגע הביוץ. כן. מרגע הביוץ, נקבע לו גורל. אז נקבע לו הגורל. אז הוא מקבל את הפקע. נכון, אז הוא מקבל את החלק שלו. וזה 40 יום לפני שכאילו הוולד נהיה פיליון בן אדם. נכון, נכון. עוד לפני שמתפתח פה, עוד לפני שיש פה סימן של עובר שמתחיל בשלב 40 יום.
כן. על מה? ישנם דברים שקשה מאוד להוכיח, קשה מאוד להוכיח את זה, אבל המציאות מוכיחה הרבה דברים, שאנשים מסוימים שנולדו עם מזל מסוים, אז מי שמבין במזלות, בחוכמה הזאת, היה יכול לראות, נגיד במשך 20 שנה, 30 שנה, איך שלפי המזל שלו, איך באמת הכל התפתח, כמו שכתוב במזל. כלומר, אפשר להוכיח את זה אם אתה מבין בחוכמה הזאת. אדם פשוט, אפילו אחד שלמד את כל התורה כולה, קשה לו להוכיח את זה. הוא לא מבין במזלות, זו חוכמה בפני עצמה, לפי המסורת שלנו, יש בה הרבה חוכמה. והגויים קצת מכירים אותה גם כן, באסטרולוגי. הבעיה היא שהיום כל אחד טוען שהוא יודע והוא לא יודע כלום, כי חלק מהחוכמה הזאת נאבדה או נשכחה מאיתנו, והיום לא מדייקים. ובכדי להבין טוב טוב מה המזל, מה הגורל של נולד, צריך לדעת גם את השעה שהוא נולד, לא מספיק היום והחודש. אז אם יש לך את כל הנתונים ואתה גם יודע, הבעיה היא שמי שלא יודע והוא טועה, מצביעים עליו, הנה אתה רואה, בחוכמה הזאת אין כלום, זה הכל שטויות, הנה, הוא טעה. הוא טעה, זה לא אומר שהחוכמה היא לא נכונה, הוא לא יודע את החוכמה, לכן הוא טעה. מי שבאמת יודע, אז הוא יכול להוכיח, הבעיה שאין לנו הרבה היום שיודעים את החוכמה, ולכן כל הסקפטיקס אומרים, זה לא נכון. תראו כמה שהוא טעה, והוא טעה והוא לא יודע על מה הוא מדבר, כי הוא, לא, כי הוא באמת לא יודע. זה לא אומר שהחוכמה היא לא חוכמה, פשוט אין לו הבנה. עכשיו, רק בקצרה אספר לכם סיפור, מה שדומה למה שאתה סיפרת. עכשיו, לפני יום יומיים קראתי סיפור באינטרנט, ששני ילדים במקסיקו, בגלל הציונים הטובים שקיבלו, אז נתנו להם פרס, טיסה בחינם, מטוס קל. מטוס עלה, והיא מיד התרסק. וגם קראתי ממש אתמול, אני חושב קראתי את זה. בגלל הציונים הטובים קיבלו טיסה בחינם, הנה ילדים טובים, מה הם עשו? בגלל זה, בגלל הפרס שהם קיבלו, הם הלכו. איך תבין? זה גורל. אבל מה שרציתי פה להדגיש פה, שאין מקרה. היהדות מאוד מאוד מתנגדת לדבר הזה שנקרא מקרה. אין דבר כזה מקריות, סתם, מקרה. הכל מכוון מלמעלה. ישנם כמובן דברים שהקדוש ברוך הוא נתן בכוח הטבע, והטבע מתנהל לפי החוקים שלו. אז נכון שיכול להיות אל ניניו ולניניה וכל התופעות הטבע האלה מסיבות של גלובל וורמינג וכדומה, יש משהו בזה. האדם בכל זאת יכול להרוס את הסביבה, יכול עם כל מיני דברים לעשות כל מיני, יכול להזיק. אז כן, יש בזה משהו, כי לטבע יש את החוקים שלה, אבל הקדוש ברוך הוא מעל הטבע, והוא יכול לשנות את הטבע, והוא יכול להביא, הוא יכול לעצור את הגשם, שלא יהיה גשם שלוש שנים, כמו שאליהו הנביא עשה. אין גשם. כן. נכון. בדברים נכון. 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 זו המחלוקת המפורסמת. זו המחלוקת המפורסמת בין, אפילו בין האסטרולוגים הגויים. יש מחנה שאומר, יש predestination, יש, כלומר, גורל מראש, שנקבע מראש, predestination. ויש כאלה שאומרים שמה פתאום, איפה הבחירה חופשית? מה, הכל נקבע לי? אז מה, אני רובוט? נו, יש free will, יש בחירה חופשית. והמחנה השני אומר, מה פתאום? יש מזל, והמזל קובע מראש. אז זה מחלוקת ידועה מפורסמת שהם לא הגיעו ל... איך אומרים את זה? האסטרולוגים, הגויים, קשה להם להגיע ל... לא, רק רגע, אני אסביר לך עוד מעט, זו הרצאה משני עצמה, אבל נכנסנו כבר. הם לא משתווים, עד שהגיעו חלק מהם ואמרו, טוב, כנראה, the stars impel, but they don't compel. הבנתם את האנגלית פה? The stars, הכוכבים משפיעים, ויש בהם, הם גורמים לנטיות, אבל הם לא מכריחים את האדם. זה מה שהם הגיעו. עכשיו, במשפט הזה יש את באמת, כי הרמב״ם צוחק על אלה אסטרולוגים שאומרים שהכל נקבע מראש ואין לך אפשרות לשנות. איך זה יכול להיות? מה, אנחנו רובוטים סתם, אין לנו אפשרות לשנות? אז על מה האדם נידון למעלה, אם הוא בעצמו לא עשה? הוא יכול להגיד שהגורל שלי קבע, שאני אהיה רוצח. אז זה שטות להגיד שזה, I'm compelled, שאני נאלץ, אני חייב. אז יש בזה אמת במה שאומר, אבל למה באמת הם לא מצאו את הדרך הנכונה באסטרולוגיה? כי הם לא למדו יהדות. היהדות יש לה משפט קצר וברור, שעושה פה סדר. בחירה חופשית יש, גורל יש, איך הם מסתדרים?
למרות במשפט ששמעת כבר כמה פעמים, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. כמעט כל מה שקורה לך בעולם הזה בחיים זה בידי שמיים נקבע מראש, חוץ מיראת שמיים שלך. איזה, אם אתה מקיים מצוות, אם אתה מניח תפילים בבוקר, לובש ציצית, שם מזוזה על הדלת, מתפלל, פותח ספר, על זה, בזה יש לך בחירה חושב. איך אתה מתנהג עם אשתך? אתה מרביץ לה, מכבד אותה. בכל הדברים הרוחניים, המעשים הרוחניים, יש לנו בחירה חופשית. אבל עם מי אני מתחתן, איזה מין ילדים יהיו לי, איזה מין פרנסה תהיה לי, כמה כסף אני אעשה, מי יהיה השכן שלי אם אני אצטרך לתבוע אותו, אם בבית המשפט אני אפסיד או לא אפסיד. תבין, זה כבר אני לא שולט על זה, אין לי שום שליטה על זה. אפילו אם יש לך מיליונים, אפילו אם לבן אדם יש מיליונים לפי המזל שלו, אבל נגזר שהוא מת בגיל 56, לא יעזור לו שום דבר, כל הכסף שלו. אלא אם כן, הוא עושה תיקון גדול מאוד כדי שיאריך ימים. יש מצוות שיש בהן סגולה של אריכות ימים, אבל לא יעזור לו שום דבר. אם זה הגורל שלו, אפילו שהגנים שלו טובים. אם הוא הולך בגיל 56, יכול להיות שהוא הולך מאיזה מחלה, טבע בים, טבע בבריכה. ואני סיפרתי לכם מה קרה עם רוטשילד, זה בשביל שיעור בעוד שבועיים, זה רשם, נדבר על הגאווה, אבל אני כבר אספר לכם. היה אחד ממשפחת הרוט, אתם יודעים, הם עשירים גדולים מאוד. הראשונים היו גם כן דתיים. מה נעשה? במשך הזמן, בצרפת, עוד מדינות אירופה, אז היהודים קצת התבוללו, למדו מהגויים. אבל הבעיה שם גם כן הייתה הכסף. הכסף מעביר את האדם על דעתו, כן? אז הוא התבטא פעם אחת, הרוטשילד הזה, אני כבר מרעב לא ימות. מרעב, מדברים אחרים ייתכן שאני ימות, אבל לא מרעב. פעם אחת הוא נכנס לתוך הכספת שלו, פתאום נסגרה לו הדלת. כנראה שהיו שם חורים, כי הוא יכל לנשום קצת. אבל הוא ראה, לאחר כל הדפיקות שלו שאף אחד לא שומע אותו, וראה שהנה, עם כל הכסף שלו פה בפנים, הוא ימות מרעב. אז מה הוא עשה? עשה לעצמו סריטה קטנה באצבע, כי לא היה לו עת, התחיל עם הדם שלו לכתוב על פיסת נייר. אני רואה שמתבדה עכשיו, אני פעם אמרתי שאני מרעב לא ימות, הנה אני מת מרעב. זה הסיפור שלו, מצאו אותו לאחר כמה ימים, כן, לפני 120 שנה, 130 שנה בערך, קרה הסיפור הזה. והנה, אז זה כבר לא היה המזל שלו, זה לא נכתב 40 יום קודם יצירת הוולד, אבל הוא בגלל הגאווה שלו למעלה, יש השגחה. אנחנו גם מאמינים בהשגחה עליונה שמשנה את המזל, או שגוזרת באותו רגע, הנה הוא עכשיו מתגאה, הוא היה צריך לקרות בגיל 89, יכול להגיד, אבל מגיע לו. זה יהיה התיקון שלו, זה יהיה הכפרה שלו גם כן. ומי יודע מה החשבון של בורא עולם, למה מביא עליו את הדבר הזה, אבל זה כבר לא קשור למה. כל אלה שנהרגו בשואה, אם הייתם קוראים להם בכף היד, יש חוכמה שנקראת כף היד, היא הרבה יותר מדויקת, הרבה יותר מאסטרולוגיה. מי שמבין בזה ממש יכול להגיד לכם באיזה שנה בן אדם מתחתן, כמה ילדים, כמה זכרים, כמה נקבות. כן, כן. מי שיודע, לא סתם צוענים שלוקחים את הכסף ואומרים לך שטויות. הרבה יותר מדויקת. אם היית מסתכל... יש בן אדם כזה או זה משהו שאומר? שמה? יש אנשים כאלה שיודעים לצורת כף היד ככה? 1000%, אני יודע מניסיון אישי, 1000%, כן. כף היד זה כתוב בזוהר, אפילו אם אתה רוצה ללמוד את זה, זה כתוב בזוהר. אבל זה חוכמה עוד יותר קשה מאסטרולוגיה. וגם בזה אין הרבה שיודעים הרבה, אבל יש כאלה שיודעים קצת. עכשיו, אני אתן לך דוגמה מה זה להבין בחוכמת היד. קו החיים, יש קו חיים. שאפשר לפי זה לדעת כמה יחי האדם. למה זה טריקי? למה לא כל אחד יודע בזה? כי לפעמים הקו החיים מראה כמה שנים הבן אדם הזה עובד. His active life, החיים האקטיביים שלו. והנה פתאום הבן אדם רואה זה, בגיל 55 נפסק החיים, אז הוא כבר אומר לה, הוא, הנה, אתה תחיה על גיל 55. חס ושלום, מי שבאמת יודע את החוכמה הזאת, יודע שצריך להסתכל בקו הבריאות, בדברים אחרים, ולראות. רק רגע, קו המזל שלו גם מסיק בגיל 55, ואני רואה שהוא כן בריא ואין סימנים של תאונת דרכים וכדומה. אז מה זה 55? הבנתם? אז לכם זה קשה, לכם לא כל אחד יודע בדיוק מה זה. אבל אני מבטיח לכם שאם הייתם מסתכלים בקו היד, בקו החיים, בקו היד של כל אלה שנהרגו בשואה, לא הייתם מגלים סימנים של רצח, של הילד הזה הולך בגיל 4. לא הייתם, למה? כי זאת הייתה גזירה מלמעלה. לפי המזל שלהם, היו צריכים להגיע עד גיל 70, 75, 85, גיל נורמלי. לא הייתם רואים את הסימנים הזה כי זה גזירה מלמעלה, והגזירה הזאת לא נכתבה ברגע שהם נולדו, זה דבר שבא לאחר מכן. לכן, מה זה ראש השנה? ראש השנה זה יום הדין. מה נקבע ביום הדין? מה יהיה בשנה? אבל רק רגע, 40 יום קודם יצירת הוולד כבר קבעו מה יהיה.
כן, אבל דברים יכולים להשתנות. לכן העם היהודי תמיד אמר, אין מזל לישראל. לא שאין מזל, יש מזל, אבל אפשר לשנות את המזל. זה תשובה, תפילה וצדקה, שמעבירים את רוע הגזרה אם נגזר על האדם. לפעמים לא כדאי לשנות את המזל, כי זה לטובתנו. מדוע קיבלנו כזה מזל? היה זוג, ראשי ספר לכם פעם, היה זוג שלא היה להם ילדים, לפי המזל שלהם. היא נדמדה לו, לבעלה. לך כבר לרב שלך, תמיד, אתה אף לא מבקש על עצמך. תבקש, יברך אותך בילדים. אז בסדר, ניגש פעם, זוג כבר מבוגר. הרב אמרתי, שמע, מזל שלכם, הגורל שלכם זה אין ילדים. אבל מה, יש לי אופציה בשבילך, אם אתה מוכן לוותר על הביזנס שלך, שמיום והלאה אתם הופכים להיות עניים. ואז היא, וכן, אומרת, לא, לך תשאל את אשתך, היא צריכה גם להסכים. איזה אישה לא רוצה להיות אמא? אני בטח, אני מסכימה. קיבלו את הברכה, התחילו לרדת, הביזנס לאט לאט ירד, נולד להם בן, שעה טובה. יש דברים כאלה, שאפשר על ידי תפילה לשנות את המזל, אבל לפעמים לא כדאי. זה המזל, כנראה שיש בזה חשבון, זה תיקון, אבל אדם תמיד צריך לשאוף, לשפר כמה שאפשר לשפר במזל שלו, ייתכן על ידי איזה מעשה שהוא יעשה, אז המזל שלו ישתפר, אבל תמיד, אבל לא להתלונן. כן, כן. נכון, כן. נכון, ימצאו ילד. נכון, נכון, נכון. ברוש, מכהן מעניין. והנה נפתחו, נפתח הרחם. כן. השנה. אחרי שנה. שלושה ילדים. שלישייה או אחת? כן, כן. טוב, שלוש שנים. זה קרה. כל שנה ילדה. איזה יופי. נכון. הוא בינתיים שנה את השם שלך, אבל זאת הכהונה. כן. ברור שלו. האחרים כבר הם כהנים. כן. והנה, אתה רואה סיפור. כי הנדה הראשונה שהייתה בת 46, 7. זה מבוגרת. בת 47? כן, כן, כן. מה אתה אומר? ממש בסוף. ממש בסוף, כן. כן, ושלושה ילדים, שנה אחרונה. כן, זה קורה, כן. אני קראתי על זה, כן. לבדקה. כן, כן. מתאים לה לילדה. כן. טוב, זה כבר משהו אחר. כן. ובא כלב, אוקיי. הנה, חילק, בוא נעשה, אוקיי. כן, כן. טוב. היא כבר לא עדה כלב. כן, הרי לפעמים יש לבן אדם זכות על ידי שהוא אימץ ילד. וגדל יתום בביתו, זו מצווה גדולה מאוד, כן, כן, כן. זה בעל ידועה, כן. כן. זה לא להפוך את זה לעתום, איזה שלב שיהם, אז זה לומד את האסטרולוגיה ונהיה מוכר את זה, כן. ולגיד את הדברים. כן. איך הוא לא רוצה בזה לעתום. זו אחת הסיבות שהרמב"ם ממש, הרמב"ם מכל הגדולים הראשונים יוצא נגד זה, הוא אומר שזה שטויות וזה לא נכון. צריך להתרחק מזה, והוא בעצמו כותב במקום אחר שיש פה השפעה, שיש פה דברים שבאמת הם יכולים לדעת, החוזים בכוכבים, מה לא בכל זאת חוזים, מה הם חוזים, אבל הוא יצא נגד זה, כל אלה בני דורו, וגם לא בני דורו, כתבו נגדו, למה הוא כותב נגד הגמרא מפורשת ונגד מה שכתוב בזוהר ונגד, אז יש כאלה שאומרים שהרמב"ם כתב מה שכתב כי הוא לא למד את הקבלה, הוא לא ידע את הזוהר, אבל קשה לי להגיד דבר כזה לרמב"ם. הוא היה חכם גדול מאוד שהוא לא ידע את הדברים. יש איגרת תימן, אולי אני אצא לכם פעם לקרוא את איגרות, את האיגרות שלו. הוא כותב כל מיני מכתבים, כל מיני קהילות בעולם שסבלו מכל מיני השפעות של עובדי כוכבים ומזלות, גויים, והייתה פה סכנה שיצא מזה עבודה זרה, מכל האמונות התפילות האלה. ולכן אני טוען שלכן הוא יצא נגד כל הדברים האלה, כי מה קרה בהתחלה, איך התחילה עבודה זרה? הלו, בהתחלה לפי המסורת, הייתה אמונה ברורה באלוקים, הם ידעו את זה, זה היה פשוט מאוד מהאדם הראשון. הם התחילו לעבוד עבודה זרה כי בהתחלה הם כיבדו את כל משרתי עליון, הם היו משרתים, צריך לכבד אותם, ולאט לאט שכחו מהאדון עצמו. כיבדו, מרוב שכיבדו את המשרתים, שכחו שיש אדון. ככה מסביר אדם, ככה התחילה התופעה הזאת שקוראים לה עבודה זרה, שיש כל כך הרבה אלילים, בהודו יש מיליון אלילים, שהם כיבדו אותם ולאט לאט שכחו את האדון. אז הרמב"ם ואחרים כמוהו דאגו שלא יצא מזה שעל ידי אסטרולוגיה וכדומה, היהודי יבוא להאמין בכל מיני דברים שהם נגד הדת. אבל שישנה חוכמה כזאת, מי שמאיים בזוהר, בגמרא, באבן עזרא, אבן עזרא, אולי שמעתי גם כן היה חכם גדול מאוד, אז הוא מסביר לנו איך זה שאנשים שונים, חוץ מזה שיש להם חינוך שונה,
אבל בטבע ובאופי יש אחד שהוא כעסן, יש אחד שהוא עצלן. ממה זה בא הדברים האלה? הוא מסביר את זה. מה ההשפעה פה שגורמת לעצלות, לאחד שיהיה כעסן? מה זה? מאיפה הדברים האלה באים? מאיפה באות המידות, התכונות? נכון שישנן תכונות תורשתיות, אבל מאיפה זה מתחיל? אז מה זה? זה הכל מהמזלות. כי המזלות, מה שלא הסברתי, ואני אסביר את זה בזאת שאני אמרת את האסטרולוגיה, המזלות מורכב משני דברים. זה מורכב מהגורל העתידי, שלזה התנגדו חז"ל יותר מכל דבר. אל תתעסק בעתידות, תמיד תהיה עם השם אלוקיך. לזה הם התנגדו, אבל החלק השני של האסטרולוגיה, החלק שעוסק בתכונות האדם, באופי שלו, הם אמרו, הם אפילו לא מעצמם אמרו לנו, מי שנולד ביום כזה, בשעה כזאת יהיה כך וכך, ותיזהרו ממנו כך וכך, ושעדיף שיהיה שוחט או מוהל, אם לא יהיה רוצח. כל מיני דברים כאלה הם אמרו לנו, כי המזל משפיע, זה על האופי של הבן אדם. ומה שהכי מעניין, למה אני המשכתי לזה, כי זה מגלה לנו וזה מסביר לנו מי מסתדר עם מי בחיים. בהזדמנות, אני אראה לכם, לפי המזל שלכם, מי החברים הכי טובים שלכם. את מי אתם לא אוהבים בכלל, עם מי קשה לכם להסתדר. זה הכל לפי המזלות. אם מה שלא בסדר עם המזל, אז יהיה לכם קשה מאוד להסתדר או להבין את הבן אדם. וזה מדבר לפני עצמו. אבל לזאת השם פעם אחרת, אנחנו כבר גלשנו מדי הרבה. כן. כן, כן. אז איש תוכחות מקשה עורף, פתע יישבר ואין מרפא. אדם שהוא מקשה עורף, אדם שהוא עקשן, והוא בועד בייסורים, הוא לא מקבל את זה, הוא לא מבין שזה לטובתו, שזה איתותים מן השמיים, אז פתע יישבר, זאת אומרת הוא יישבר, הוא לא ילמד מזה ולא יעשה מה שצריך לעשות, ואין מרפא, יהיה לו קשה מאוד לרפות את עצמו. למה קשה לרפות את עצמו? כי אדם כזה שהוא מקשה עורף, הוא עקשן, איך אפשר לשכנע אותו? ברבות צדיקים ישמח העם ומשול רשע יענח עם. מפרשי התורה אומרים פה, מה זה ברבות צדיקים? כשהצדיק עולה לגדולה, כשמרדכי ואסתר עלו לגדולה, מדוע הם עלו לגדולה? כדי להביא תועלת לעם ישראל, ישמח העם. כלומר, אפילו אפשר לפרש את זה בפשטות, ברבות צדיקים, אז העם שמח, שיש יותר צדיקים, כשהצדיק מתגדל, אבל הכוונה פה זה על מרדכי ואסתר כדוגמה, שהעלייה שלהם לגדולה הייתה מכוונת מהשמיים, עם. כשהרשע עולה לגדולה, המן הרשע, למשל, זה כדי שהעם יענח, שאלה עם הנחה, שאלה קשה, שיחזרו בתשובה. אז זה מושל, שליט, ראש ממשלה שעולה לגדולה, זה הכל מכוון מהשמיים. איש אוהב חוכמה ישמח אביו ורועה זונות יאבד הון. ראינו פסוקים דומים בעבר. איש אוהב חוכמה ישמח אביו, אדם, ילד שהולך בדרך החוכמה, שהוא נהיה חכם, זה מאוד משמח את האבא שלו. ומה שהוא מתכוון פה להוסיף זה איש אוהב חוכמה ישמח אביו, שאת זה צריך לאהוב. זה מה שהאבא צריך לאהוב, זה מה שהאדם צריך לאהוב, זה את החוכמה. היו הרבה שהתנגדו והיה להם קשה מאוד כשהילדים שלהם הלכו לישיבה. היה להם קשה מאוד. מה זה? אתה יכול להיות גאון, אתה יכול להיות PhD, אתה יודע ללמוד בישיבה, וזה עד היום הזה, זו תופעה. הורים שגדלו בקיבוץ, הורים שאין להם שום הבנה במה זה חוכמת התורה, מה זה ישיבה, אז חושבים שהבן שלהם הלך לאיבוד. זהו, יש להם איינשטיין בבית, בן גאון יכול להיות, יכול להביא פרנסה בכבוד. יכול, מי יודע מה הוא יכול לעשות, למה הוא יכול להגיע. תהיה שמח, תהיה גאה בבן שלך שהולך ללמוד בישיבה, שיהיה גדול בתורה כמו סבא של סבא שלו היה פעם. אבל אותם ידעו להעריך את זה, וזה מה שהוא מזכיר לנו, איש אוהב חוכמה, ישמח, וזה מה שצריך לשמח את האביב. אם הילד אוהב חוכמה, כוונה פה כל חוכמה, ובמיוחד חוכמת התורה, ורואה זונות יאבד הון, כמובן מי שמסתובב עם זונות, מאבד את הכסף שלו. זה הפירוש הפשוט. אבל הוא עושה את זה בחיוך. בחיוך? למה בחיוך? הוא מאבד את הכסף שלו בחיוך. לא בדיוק. אחרי זה הוא מצטער הרבה. כן, חז"ל אומרים לנו שפה רואה זונות, הכוונה גם כן יאבד הון, הוא מאבד את התורה שלו. מכיוון שהוא עוסק בזנות, אז גם אם הוא פעם למד את מה שהוא למד הוא שוכח. וגם כתוב במקום אחר כתוב שגם המזל שלו מתקלקל. אני חושב שזה התרגום. ונתן בן עוזיאל אומר על הפסוק הזה, שיאבד הון שהמזל שלו מתקלקל. בגלל שהוא הולך עם זונות, זה משפיע לרעה על מזלו. כמו שכתוב, למשל, על לחם. מי שמזלזל בלחם זורק את הפירורים בפח אשפה, זה מביא עניות לבית. צריך להיזהר לאסוף את כל הפירורים, במיוחד אם יש פה שיעור של כזית. ולעשות מזה פרנץ' טוסט, או לעשות מזה קציצות, אם זה מעט אפשר אפילו לתת לציפורים, אבל לא לזרוק את זה לפח. כך כתוב בספרים. אז גם פה, יש להם כל מיני דברים ש... מקלקלים את המזל של האדם, רואה זאת אומרת יאבד הון, זה מקלקל את המזל שלו.
המוטיבציה כאן, יהיה כסף. אז הוא מראה לך, דווקא אתה חושב שאתה תהיה טים, שעושה הרבה כסף, אתה תעבד כסף. תעבד כסף, כן. כן, גם יכול להיות, כן. אני לא מבקש, זה לא רק סרסור, כן. זה אחד שבאמת רועה, מתרועה איתה. כן, כן. זאת הפתיחה שלו, זה לא שהוא בא עשיר, והתחיל לראות זה לא גרע ממך. זאת הפתיחה שלו, הוא בא מתשעבים כסף. נכון. ובדרך כלל הסרסורים עושים רווח קל. כן. ומקבלים כסף, בלי לעבוד כמו. כן. זאת אומרת, המציאות מראה לנו, שהרואה זה לא, איפה בדיוק הרואה, זה לא צריך להביא את הכסף שלה, כשמגיעים לגיהינום. כן. הכוונה פה זה כמו שאלה שמעשנים, שורפים את הכסף, נכון? אז מי שנדבק בדבר הזה, שקוראים לזה רועי זונות, אז הוא... כל מה שהוא מרוויח, זה הולך אחר כך. כן, כן. הכסף שלו הולך לאיבוד על ההרגל הזה. כן. זה הכל. כן, זה... או שבסוף, אם הוא מתקרב מדי לאיזו אישה, לאיזו גויה, אז היא לוקחת ממנו את הכסף. גם סיפורים, יש כל מיני סיפורים על דברים דומים. אבל אחד ההסברים זה שפשוט זה מקלקל לו את המזל, את הפנסה שלו. מלך במשפט יעמיד ארץ ואיש תרומות ירצנה. שלמה מלך היה מלך, אז הוא גם כותב קצת למלכים, עצות טובות. אם אתם רוצים להחזיק מעמד, אם אתם רוצים שהמדינה, שהכל יסתדר טוב, אז מלך במשפט ימיד ארץ. אם הוא עושה את זה הכל במשפט, אם הוא פר, ואיש תרומות ירסנה, מי שמחפש תרומות, מי שהוא שנורר, כמו שאומרים ביידיש, מלך שמחפש תרומות, הכוונה פה כסף, רוצה להתעשר, אז הוא הורס את המדינה. מלך במשפט, הכוונה זה גם במתינות, במתינות, במשפט, הוא פר, הוא מלך טוב, הוא לא גובה, הוא לא רק רוצה לגבות ניסים, להתעשר, הוא ימיד את הארץ, אבל אחד שרק חושב על עצמו איש תרומות, מדובר שוב על מלך, ירסנה, אז הוא הורס את המדינה שלו. ולא חסרים לנו עריצים ושליטים שרק חשבו על עצמם להתעשר על חשבון העם. לא במונעת יש שיפורים כאן תרומות משתרמים. באמת? משתרמים. כן, אפשר לומר. כן. וכן, פרשו זה גם כן על שופטים, לא רק על מלכים, אם אחד הוא שופט צדק או אם הוא שופט על ידי שוחד, זה שמקבל שוחד, אז הוא הורס את המשפט, הוא הורס את ה... את המדינה. גבר מחליק על רעהו רשת, הורס על פעמיו. פעמים אדם לא בסדר, עושה משהו לא בסדר, צריך להוכיח אותו, צריך להגיד לו שמה שהוא עשה זה לא בסדר. לא להצדיק את מעשיו, לא להגיד לו שאתה בסדר. גבר מחליק על רעהו שהוא מחניף לו, הוא מחניף לו. אתה טוב, אתה בסדר, אתה גבר. אז רשת פורס על פעמיו, הוא למעשה שם לו רשת, הוא ייפול, כי הוא לא תיקן. הוא לא אמר לו, הוא לא כיוון אותו שמה שהוא עושה לא בסדר. מחליק זה כפר חלוקת דעת. מחליק, הכוונה פה זה להחניף. מחליק לו. שפת חלקלקות. שפת חלקלקות, כן. טוב, בפשע איש רע, מוקש וצדיק ירון ושמח. ישנם אנשים שלפעמים רוצים להכשיל את השני, אז הם שמים לו מוקש. אז הוא אומר לנו, תזכרו שבפשע איש רע, מוקש. זה שעושה רע לשני, זה שמתכנן לעשות רע לשני, הוא בעצמו ייפול במלכודת של עצמו. המן הרשע הביא עץ גבוה 50 אמה בשביל לתלות את מרדכי, תלו אותו על אותו עץ. אז זה מה שהוא אומר לזה שמתכנן לעשות רע. בפשע איש רע, בגלל הפשע שלו, בגלל שמה שהוא מתכנן לעשות לאחרים, זה מוקש למי לעצמו. בסוף הוא ייפול בבור שקרה לעצמו. וצדיק ירום ושמח, למה צדיק ירום ושמח? כי חז"ל אומרים לנו, אוי לרשע ואוי לשכנו. לפעמים מי שנתפס אל יד רשע, he's guilty by association, אומרים באנגלית. סיפרתי לכם פעם, מה שה-FBI עושה, דופקים לך בדלת, רוצים לדבר איתכם. מה קרה? השם שלך והטלפון שלך מופיע ברשימה של עבריין. אז אולי אתה השותף שלו, בעבירות שלו. מה פתאום? אני פעם הלוויתי לו כסף, או אחי יש לו את הספר טלפון שלי, הוא פעם ישן אצלי, או מי יודע מה, אבל מותן להם לחשוד. מה השם שלך בטלשון? למה זה מופיע ברשימה שלו? לכן כתוב אוי לרשע ואוי לשכנו, כי אם האדם גר בשכנות בסדום ועמורה, אז מה, הקדוש ברוך הוא יציל אותו כמו את לוט? לוט זכה בגלל שהיה לו דוד אברהם, שיתנו לו פרק זמן, צא מהר, אנחנו מחריבים את העיר. אבל לא לכל אחד יגידו, תברח מפה, אוי לרשע ואוי לשכנו, אז צדיק ירום ושמח שהוא לא נמצא בסביבת הרשע, שהוא ניצול מלהיות שותף לרשע. יודע הצדיק דין דלים, רשע לא יבין דעת. הנה הבדל בין צדיק לרשע. הצדיק יודע דין דלים, הוא מבין אותם, הוא מבין את העניים, הוא דן אותם לכף זכות, כי לפעמים העני עושה מעשה לא טוב. ולמה הוא עשה את זה? כי העניות העבירה אותו על דתו.
זה רק העניות. ממש, אנחנו יודעים מה זה עוני, אבל עוני זה... כתוב שהעני סובל יותר מכל דבר אחר. זה יסובים קשים מאוד, העניות. אז צריך לדון לכף זכות את העני, אם הוא עושה איזה מעשה של טיפשות. מה? זה לא אומר שהוא עשה בסדר, אבל צריך להבין את זה. צריך להבין את זה שהוא היה עני, שהוא פשוט, אם הוא גנב בשביל לאכול. פה בחברה היום, תמיד יש עושים בסביבה הזאת של לא אינקאם, היה בילדות. לא, זה לא מצדיק את זה, אבל אפשר קצת להבין. יודע צדיק דין דלים, הוא מבין אותם, הוא מבין לליבם, יודע צדיק דין דלים. ולכן הוא מתייחס אליהם אחרת, הוא מלחם עליהם, והוא דן אותם לכף זכות. הוא מבין אותם, והרשע לא יבין דעת, הוא לא רוצה לדעת, לא רוצה להתייחס לזה בכלל, לא אכפת לו מזה. רואים הבדל בין צדיק לרשע ביחס לעני, זה מה שאומר לנו פה, איך הוא מתייחס, אם הוא דן אותו לכף זכות, או שהוא קשה איתה, כמו הסיפור עם ההוא שפרק לו את הדלת, find yourself a job, איך תמצא לך את העבודה, מה אתה בא ומבקש תרומות מאנשים, אולי הוא לא יכול לעבוד. אתם יודעים שאומרים לי את זה לפעמים, אני שומע את זה מכל, מהווה, למה הם באים? למה באים לאסוף כסף? שיתחילו לעבוד! אולי הוא לא יכול לעבוד, אולי קשה לו לעבוד, אולי הוא שבור. ומי שמתרגל לדון לכף זכות, אז בסוף ימצא שזאת הייתה האמת. אם הוא היה חושב אחרת, הוא היה טועה. תמיד לדון לכף זכות. הדוגמה שאני הכי אוהב זה אחד, הבעל מגיע הביתה, לאחר יום ארוך מאוד, עבד קשה מאוד, הוא רעב. שש בערב, רוצה לאכול, מגיע, אין אוכל, ארוחת ערב לא מוכנה, ותופס את אשתו על חם, מדברת. הוא חושב שהיא מדברת עם השכנה. אהה, זה יותר חשוב לך מהארוחת ערב שלי, מה שום דבר מוכן, וזה עלול לקרות, זה יכול לקרות. אבל מה עושה זה שדן לכף זכות? כנראה שמשהו קרה, לא אשתי היא טובה, היא אוהבת אותי, כל השנים היא כן מכינה, כנראה שמשהו קרה היום. הוא עלול לצעוק עליה ולקלל גם את האמא שלה. אבל אחר שהיא סוגרת את הטלפון, בעלי היקר, הילד שלך נפצע, ואני ישב עם קייזר בטלפון, עם הרופא, לא עם השכנה, ולכן לא הספקתי לכם ארוחת ערב. אבל האדם שהוא רותח, כועס, ואין לו סבלנות, אז הוא מיד מקלקל את הקשר שלו עם אשתו, שבאמת היה פה פוטנציאל שהסתדרו. אבל בגלל שלא דן לך זכות, אין לו סבלנות, או שהוא כעסן, לכן הרבה זוגות שכן היו יכולים להסתדר בגלל הכימיה ביניהם, פשוט זה התקלקל. או שהוא אלכוהוליסט, או שהוא פשוט כעסן, או בגלל המידות, זה הכל מידות. אבל אדם שדן לכף זכות, he gives the benefit of the doubt, כמו שאומרים לשני, אז הוא יראה בסופו של דבר שהוא היה טועה אם הוא לא היה חושב כך. אבל זה לא חושב, זה הכל תלוי בגורל. לא, זה כבר, זה בחירה חופשית, אמרנו. איך הוא מתנהג כלפי האישה, כלפי השכן, זה הוא מחליט. לכעוס או לא לכעוס, להרביץ, לקלל, זה הוא לא, וזה אין מזל וגורל. יש לו נטיות, כן, הנטיות שלו זה שהוא צריך ללמוד ללחם עם היצר האישי שלו, הפרטי שלו, זה משהו אחר, אז זה אדם נבחן. זה יש אחד שיש לו יצר של עצלות, יש אחד שיש לו יצר של כעס, יש אחד שיש לו יצר של זנות, יש אחד שיש all of the above. את כולם יש לו. מסכן, נכון? אז יש לו, צריך להתמודד עם זה, אבל זה הבחירה חופשית. אז זה אדם נידון. אנשי לצון יפיחו קריה וחכמים ישיבו אף. מדבר פה על אלה שמתלוצצים. האדם שמתלוצץ יפיחו קריה וחכמים ישיבו אף. כן, דילגתי רק על נקודה אחת. יודע צדיק דין דלים, הכוונה גם על הקדוש ברוך הוא, כתוב שהוא חס על הכלב. הכלב לא תמיד מוצא אוכל, לכן איך הקדוש ברוך הוא ברא את הכלב שהאוכל שלו משתמר בבטן שלושה ימים. כך כתוב בגמרא, כך הוא עשה את הכלב, כי הוא לא מוצא בקלות את האוכל שלו, כמו העכבר, החתול, קשה לו. לכן עושה חסד הקדוש ברוך הוא, יודע צדיק דין דלים, הקדוש ברוך הוא יודע את הטבע של כל אחד, ולכן מרחם עליהם, וכך הוא ברא את הכלב. אנשי לצון יפיחו קריה בגלל שהם מתלוצצים, אז הם יוצרים מריבות, עושים הרבה רעש, וחכמים ישיבו אף. החכם, במקום לעשות רעש, במקום ליטול חלק במחלוקת או במקום לריב, הוא משתדל לעשות ההפך מהרשע, מהתלוצץ. הוא משיב אף, הוא עושה שלום בין איש לאשתו, שלום בית, בין אדם לחברו. אתם רואים פה הבדל בין אנשי לצון וחכמים, בין צדיקים לרשעים, מה? אנשים לא רציניים, לא מתכוונים לחוש הומור פה, אנשים שהם עושים צחוק מהכל, הם לא אחראים, הם לא רציניים. וזה הוא קורא אנשי לצון, כי הם לא רציניים. זה לא פעם אחת, תמיד נזכר במשלי, נכון. משהו כמו הפתורת.
כן, כן, כאלה אפיקורסים, בדיוק. חומד לצון, כן, לא רציני. נכון, מושב לצים, אלה שעושים צחוק עם זה שאתה מתחזק קצת, אתה רוצה להיות יותר טוב, אז הם עושים צחוק, למה שתהיה כזה? אז זה גם כן, זה דבר חמור מאוד, כי הם, במקום לחזק ולעודד, הם עלולים לשבור אותך. יש הרבה לחץ בחברה, לחץ חברתי. יש כאלה שלא רוצים להתחזק ולהתקרב קצת לדעת, ורק בגלל שישפילו אותם בעבודה. אתה מגיע עם כיפה, אז ישאלו אותך, מי מת? מה פתאום אתה מיום הגעת עם כיפה? נכון? כאילו שרק בלוויות ישנן כיפות. ואורי זוהר בטוח עבר את זה גם כן, אבל הוא היה חזק. אז זה אחד ההבדלים בין אחד שהוא לא רציני ואחד שהוא חכם ואחד שהוא צדיק, שמה שמעניין אותו זה לעשות שלום ולא לעשות ריב. אתה בא, איש חכם נשפט את איש אביל ורגז ושחק ונחת. זה פסוק מעניין מאוד. איש חכם, אדם שהוא חכם, מנסה פה להשפיע על איש אביל. הוא אומר לו, חבל על הזמן, תשכח מזה. ורגז ושחק ואין נחת. מה שתעשה לו, תצחק איתו, תכעס עליו, ואין נחת. זה לא יעזור לך, שום דבר. לא תצליח. פעמים חושבים, טוב, אני אצחק, אני אתבדח איתו, אני יזמין אותו. או אם זה לא יעזור, אז אני אכעס עליו. ואין נחת, שום דבר. אם מדובר באיש אביל, תשכחו מזה. ישנם אנשים שקשה להשפיע עליהם. אנשי דמים ישנאו תם וישרים יבקשו נפשו. וזה פסוק מעניין, אנשי דמים, אלה שרוצחים, אלה שמנצלים, כל זה אנשי דמים. ישנאו אותם, הם שונאים את התם, וישרים יבקשו נפשו. ואלה שהם ישרים מבקשים את הבן אדם הזה. מה הוא מתכוון לומר פה? זה הפתגם הידוע, תאמר לי מי החברים שלך, ואני אגיד לך מי אתה. כי למה? כי אנשי דמים שונאים את התם, אז אנחנו יודעים מי הם. וישרים יבקשו, כל אחד מבקש או מחפש את החברה, של אלה שהוא אוהב, של אלה שהוא דומה להם. כל עורב למינו, אומרים לנו חז"ל. איך אפשר לדעת אם הציפור כשר או לא? יש פה סימנים שקיבלנו בתורה שבעל פה. חיות בבהמות, יש לנו את הסימנים בתורה. מפריץ פרסה ומעלה גרה. דגים, יש לנו סימנים בתורה, קסקסים וסנפירים. אבל מה עם הציפורים? יש לנו רק רשימה של כל הנבלות, הטמאות, הלא טהורות, הציפורים. נכון? הדוכיפת. הפרס והאוזנייה, נכון? לא שמעון פרס, נכון? הפרס, כל אלה הם לא תיאורות. אבל איך הסימנים? הסימנים בתורה שבעל פה, אז יש כל מיני סימנים, לא ניכנס לזה עכשיו, אבל אם אין לנו אפשרות לגשת לבדוק את הסימנים, אז אומרים לך, אז הוא תבדוק עם מי הוא מתחבר. עם מי את? יש כל מיני סוגים, כי זה לא בדיוק אותה משפחה. אולי נגיד שזה אותה משפחה, אבל זה לא אותו מין, בדיוק. כן, יש כמה סוגים. וייתכן שהם דומים, כמו שיש לך כוס וינשופת עם שמת, ייתכן שגם הם דומים, נכון? אז, אבל זה מין אחר, אולי אותה משפחה, אבל מין אחר. אז זה מה שאומר לנו פה, שאנשי דמים ישנאו אותם, מתחברים עם אלה שהם רוצים, ולכן הם שונאים את הטעם, וישרים יבקשו נפשו, כי זה מה שהאדם הישר אוהב, זה מה שהוא רוצה. כל רוחו יוציא כסיל וחכם לאחור ישבחנה, אכסיל לא חושב לפני שהוא מדבר, ולכן הוא אומר שטויות, כי הוא כל רוחו יוציל, הוא לא חושב לפני שהוא מדבר. זה הטיפוס אכסיל, הוא מתאר לנו אותו שוב, כי ואילו החכם באחור ישבחנה, החכם לא משבח את מעשיו לפני שהוא עושה, לאחר שהוא עשה, באחור ישבחנה, רק אז הוא מדבר על עצמו, הוא לא מדבר לפני המעשה, הוא לא יודע מה יצא, אם הוא בכלל יצליח. אם הוא מדבר ואם הוא משבח את המעשה, את התוצאות, זה רק לאחר מכן. החכם באחור ישבחנו, הוא ממעט לדבר. מושל מקשיב על דבר שקר, שקר כל משרתיו רשעים. גם זה, הוא שוב מדבר על המושלים, על מלאכים. אם הם משקרים, אז כל משרתיו רשעים. אם המלך הוא רשע, אם המלך הוא שקרן, מה שזה קוראים זה שכל משרתיו, all his constituents, כמו שאומרים באנגלית, או כל האזרחים, כל אלה שבמלכותו, כל משרתיו יהיו רשעים. אם המושל בעצמו מקשיב על דבר שקר, אם האבא והאימא לא אומרים את האמת, אז מה ילמד הילד? נכון? אבא שלי אמר לי להגיד לך שהוא לא בבית. מה אתה אומר? זה ככה ילד לומד. אבא מבטיח והוא לא מקיים, מה ילד עומד? שמותר להבטיח ולא לקיים, לשקר. אז אם המושל הוא כזה, אז גם המשרתים יהיו כאלה. רעש ואיש תככים נפגשו מאיר עיני שניהם אבומי, פה מדובר אחד הפירושים זה שמדובר על אחד שהיה תמיד עני, זה רש, ואחד איש תככים. איש תככים, פירוש אחד זה אחד שנמצא בצרות.
תככים, שבור, והוא היה פעם עשיר וירד. נפגשו מאיר עיני שניהם השם, לא להתייאש, אומר משלה. את שניהם הקדוש ברוך הוא מאיר ומכוון להם את הדרך, ויבוא יום, יכול להיות שהם יצאו מזה. אדם נמצא, נקלע למצוקה, כן, נכון? אז מאיר עיני שניהם השם. עוד פירוש, שניהם נפגשו, אחד שחשב שיש the grass is greener on the other side, והנה הוא פוגש אחד שיש לו פקל יותר קשה ויותר קווה ממה שלו, אבל אני מעדיף את הפקל שלי. כך כתוב בספרים, שאם אחד היה בודק את כל, את כל החבילות של כולם, את כל החבילות של צרות, בסוף הוא היה מעדיף בוחרת שלו. אבל חושבים שיותר טוב אצל השני, the grass is greener, אבל איך תבדוק מה שיש בבית? אז זה הפילוש השני, ששניהם נפגשים, הקדוש ברוך הוא מפגיש ביניהם כדי שיראו שזה הכל מהשמיים, ומה שיש זה טוב. כך צריך להיות. מלך שופט באמת דלים כיסו לעד ייכון, מלך שהוא שופט באמת, אז מלכותו תיכון לעד. אם הכל היה מתנהל לפי האמת, לפי הצדק גם בארץ, באמת היה צדק, באמת הכל לפי האמת, אז לא היה להם בעיות. הכל תלוי בצדק ובאמת. ישנם מדינות של גויים שהצליחו בעבר, אם המלך או השופט היה בסדר, אם היה באמת משפט, היה צדק. ברגע שאין צדק, אין אמת, אז שום ממשלה לא יכולה להחזיק מעמד. כמה ממשלות היו לנו מאז מהקמת המדינה? אה? כמה יש באיטליה? פעמיים בשנה מתחלפים. כן, זה הממוצע. משהו לא בסדר. כן. טוב, שבט בתוכחת ייתן חוכמה ונער משולח מביש אמו. אולי זה כבר נעשה פעם הבאה. כן, זה כבר נעשה פעם הבאה. רק נסיים שאתם יודעים שכתוב מה שכתוב בדברי חז"ל, השלושה דברים העולם עומד על התורה לעבודה לגמילות חסדים. הכוונה בזה שהעולם נברא, נברא שתהיה עבודת השם, תורה וגמילות חסדים. אם אין הדברים האלה, אלה הם העמודים של העולם, אז אין סיבה שהעולם תמשיך לקיים. אבל כתוב במקום אחר שהעולם קיים בגלל הדין, האמת והשלום. אם יש דין, אם יש אמת ויש שלום, אז העולם קיים, הוא מתחיל להתקיים, ממשיך להתקיים. אבל אם אין דין, אין אמת, אין שלום, יש מלחמות, שחיתות, אז זה מה שקורה היום לעולם. אז הכל נהרס. לכן ממלכת ספרד ופורטוגל, שהם היו פעם גדולים מאוד, מה קרה להם? מה זה היום ספרד? מה זה פורטוגל היום? הם היו אימפריות גדולות מאוד, איך קרה שפשוט... אף אחד לא מבין, אף אחד לא יודע להסביר את זה, איך זה קורה שהם נפלו. כי הם לא שמרו על ה... מה? השחיתות, בדיוק, כן. כן. זה קרה לרומא גם. נכון, כן. כן, זה הכל תלוי בדין, באמת והשלום, כן. זה לא רק לגויים, זה גם לעם ישראל, זה בן אדם לחברו, נכון? ועכשיו זה מתאים מאוד שאני מזכיר את זה, כשיום חמישי אתם יודעים, זה צום. כשבעשר בתמוז, הגויים הצליחו לפתוע את החומה, להיכנס לעיר, ללכות את העיר, ובסוף להחריב בית המקדש. מה קורה פה? מה הסמליות של בדבר? אנחנו מספיק צמים בתשעה באב על החורבן, מה זה, למה לצום שוב על שבעשר בתמוז, שקראו בו גם דברים נוספים? אבל אני אסביר לכם דבר אחד, הגויים ניסו להחליש אותנו מכל מיני כיוונים, וזה מה שבלעם ניסה לעשות על ידי כללות, בלק ביקש ממנו, ניסו להחליש אותנו מכל מיני כיוונים, ולא יכלו. מה טוב הוא הולך ליעקב, משכנותיך ישראל, עם ישראל ברוך השם יש לו הרבה זכויות. אבל בלעם שכנע את בלק, בדבר אחד עם ישראל אתה יכול להחליש אותו, אם הוא עושה, איזה גול הכי כואב מכל הגולים? בכדורגל? גול עצמי, נכון? עכשיו היה לנו כדורגל, אה? גול עצמי זה הכי כואב. אומר לו בלעם לבלק, תן לעם ישראל לעשות גול עצמי, הקדוש ברוך הוא יכעס עליהם, לא תצטרך לעשות כלום. על ידי הזנות, בנות מואב, זה מה שעשו, הם עשו גול לעצמם. עם ישראל תמיד עשו גול לעצמם. 17 בתמוז, הכוונה זה שהם הצליחו להיכנס, לפרוץ את החומה, כי העם היהודי עצמו שבר את החומה. כמו שהקדוש ברוך הוא אמר לנבוכדנצר, מה אתה חושב שאתה שורף לי את ההיכל פה? היכל שרוף שרפת, הוא כבר נשרף בידי היהודים. זאת הסכנה פה, שהיהודים בעצמו עושה רע לעצמו. לכן אנחנו צמים ומצטערים על הדבר הזה, כי אם מי שלא שם לב להיסטוריה, מי שלא לומד את ההיסטוריה, אז הוא חוזר ועושה את אותן הטעויות שעשו בעבר. זה חבל. ספר משנה, כל היופי שלו זה שהאדם ילמד את הדברים ולא יחזור על כל הטעויות שאנשים עשו בחיים, שהאמינו לזה, והפקידו את כספם על ידי זה, ולא עשו את זה, לא חתמו עם עדים, כל מיני דברים שאנחנו היום, we take it for granted, אומר, כן, כן, תלמד. זאת חשיבות הלימוד. לא רק שאנחנו מקיימים מצווה על ידי שלומדים תורה,
זה גם כן מכין אותנו לחיים. כן. איך זה שם תמוד? כן, כתוב בגמרא שהשמות של החודשים שיש לנו היום הביאו מבבל. למעשה בתורה לא תמצא את החודשים חוץ מחודש האביב, הלא זה החודש הראשון והשני והשלישי. נכון, הקד יכול להיות, אבל מהמזרח. תמוז זה החודש היחידי שהוא השם של אבא. למשל תשרי זה התחסות, לא זה ערבית. נכון, תשרין, כן, נכון. השם של תמוז, אני קראתי את זה במקורות, לא הבנתי, הרבה מאוד שנים, מליל השני הלך לתשרין בלוח, בלוח השנתי, היו כמה תקנות. תדע לך דבר אחד, שייתכן מאוד שפעם, כי שם של אליל אסור להזכיר, אסור לנו להזכיר. ייתכן שהשם הזה היה שייך גם למשהו אחר, והם אימצו את זה או העתיקו את זה לאליל שלהם. ובגלל שהם עשו מזה אליל, זה לא אומר שאנחנו לא צריכים להשתמש שוב בשם הזה. אלא אם כן, מההתחלה הזה, אז צריך אולי לחקור בזה, מאיפה השם הזה, מה המקור שלו. איזה תרבות הייתה הראשונה. כן, איזה תרבות הייתה הראשונה.